שלום לכם וערב טוב. אנחנו מסיימים את חודש יוני. השירות המטאורולוגי בדק ומצא שחודש יוני השנה היה אפילו קצת מתחת לממוצע, שזה ממש נהדר. מעניין מה יהיה לנו בחודש יולי. לפחות ההתחלה שלו תהיה מאוד חמה. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה. 19-17 מעלות בערים, 21-23 לאורך מישור החוף, 20 בצפון הנגב, 26 מעלות באילת. מחר תחילתה של ההתחממות. תראו מה קורה מחר. 29 מעלות בערים, וזו רק ההתחלה. לאורך מישור החוף, 27-29 מעלות, עם 65% לחות. בצפון הנגב, 34. באילת מחר, 39 מעלות. עד מתי? הנה התשקיף. מחר מתחמם, חמישי, עוד עלייה בטמפרטורות. תראו מה קורה ביום שישי, 35 מעלות בירושלים. שבת ירידה ניכרת בטמפרטורות, למרות שעדיין חם, חם כרגיל. וביום ראשון עוד הקלה קלה בעומס החום. עד כאן, וערב טוב.